פתיחה לחוכמת הקבלה, שיעור מספר 16. אנחנו נמצאים באות מ'. למדנו בשיעור הקודם, אנחנו עוסקים בעניין של הזדקחות המסך להצילות פרצוף. ופרצוף יוצא מפרצוף. כך למדנו כבר משיעור 12. למדנו שפרצוף יוצא מפרצוף על ידי כך שהמסך דה גוף מזדכך, מסך דה גוף, הכוונה מסך דה טבור, מזדכך ועולה לראש. בעצם ההזדכרות שלו אומר שהוא בהשוואה צורה עם הראש, אז הוא נמצא בראש. ומשם נולד ויוצא פרצוף חדש, והפרצוף החדש שיוצא הוא נקרא בן ותולדה של הפרצוף הקודם. יוצא. שאנחנו רואים אם כך הבדל בין פרצוף לפרצוף, והפרצוף הנולד הוא לא תעתיק של הפרצוף הקודם, אלא הוא נולד בבחינה אחרת. ולכן הוא נקרא בן אליו. לכן כאשר המסך עלה לראש, והוא קר הוביותו, והוא יצא ונולד ממנו, הוא לא יכול להיוולד למעלה ממקום מוצאו, והוא בא מהגוף. לכן הוא נולד במקום הגוף של העליון. והוא לא עומד במקום הראש של העליון. שאם נסתכל על הציור של הפרצופים, אז אנחנו רואים, למשל, שפרצוף אב עומד למטה מפרצוף גלגלתא, שכל הראש שלו עומד במסגרת הגוף של גלגלתא. אותו דבר סג, כל הראש שלו והגוף עומד במסגרת הגוף של אב, הוא לא מגיע לראש שלו. למה? כי הוא נולד מהגוף, הוא נולד ממסר דטבור שלו. אז אם הוא נולד מהגוף, הוא לא יכול להיות למעלה מהגוף. הוא לא יכול להיות למעלה ממקום מוצאו. ולכן שם הוא נולד. לכן כל תחתון נחשב לגוף כלפי העליון שלו. ובהמשך אנחנו נלמד בעזרת השם שיש כלל גדול, אומר הרי הקדוש, כלל גדול שתבין בו הכל. מה הכלל? שהתחתון הוא מחצית מהעליון. מה זה מחצית? גוף. גוף הוא חצי דבר, הוא לא דבר שלם. שהתחתון הוא חצי מהעליון. וזה כמובן נדבר בהמשך. היום הוא רוצה להראות לנו עוד הבדל נוסף בין תחתון לעליון, והוא רוצה להראות לנו את ההבדל, לא רק זה שהוא יוצא בגוף שלו, אלא גם שיעור הקומה שלו הוא אחר. זה הרי ברור ששיעור הקומה שלו יהיה אחר, רק צריך להצביע מאיכן זה מגיע. ומה ההבדל בין שיעורי הקומות שלהם, ומה זה בכלל שיעור קומה. אז נראה באות מם. ויש עוד דבר נוסף, בהבדל מתחתון לעליון. בנוסף למה שאמרנו קודם, שיוצא על בחינת הגוף שלו. והוא. כי כל תחתון יוצא מבחינת שיעור קומה אחרת, שבה בחינות שבמסך. אנחנו למדנו שבמסך יש 5 בחינות. בחינת ד' ג' ב' א' ושורש. ואם הוא יוצא כבר כפרצוף נוסף, הוא חייב לצאת באוביות שונה. וכל תחתון חסר. הבחינה העליונה של האורות העליון, והבחינה התחתונה של הכלים דה עליון. זאת אומרת, שכל פעם הוא הולך ומתקצר. שאם הוא יוצא בבחינה הראשונה גלגלת, אז איזה אוביות של מסך יש לו? ד' והאור, אור הכי גדול, אור יחידה. כאשר יוצא מבחינת פרצוף אב, אז הרי האוביות נחסרה כבר. כבר לא יכול לקבל אוביות מבחינה ד', הוא מקבל רק כל אוביות מבחינה ג' של מסך. אז במילה כל האור שהוא מתעסק איתו הוא רק אור חוכמה, ולא אור יחידה. אז רואים שחסר, כשחסר לו אוביות במסך, שיש לו רק מבחינה ג', אז גם האור שלו הוא רק אור של חוכמה. עכשיו נבין את הרעיון. כי מה זה מסך? מסך הוא זה שבא להחליף את האנוכיות שלי באהבה. את הרצון לקבל שמי להפוך אותו לאהבה. אז ככל שיש לי יותר כוח, אז כחוביות יותר גדולה אני יכול להפוך לאהבה. אז אם יש לי אוביות רק מבחינה ג' והגיע אור יחידה, מה זה מגיע אור? מתעוררת ההשתוקקות של מדרגת יחידה. אני לא יוכל להפוך את זה לאהבה. כי זו השתוקקות גדולה מדי, אין לי כוח לזה. אין לי את הכלים המוכשרים לזה. כי הכלי המוכשר להפוך את האהבה העצמית שלי לאהבת הזולת, לאהבת השם, זה המסך. אז אם יש לי מסך רגיל מבחינה ג', אז אני מראש לא הולך להתעסק עם אור יחידה,
אלא עם איזה אור אני הולך להתעסק, עם איזה אור, חוכמה. ואם גם בחינה ג' של המסך נאבדה לי בעקבות הביטוש, ונשאר לי רק מסך מבחינה ב', אז אני גם בחוכמה לא הולך להתעסק. אז גם האור שיגיע אליי, שאיתו אני מתעסק ועליו אני מקבל באופן חלקי, יהיה רק אור הבינה, אור הנשמה, ולא אור יחידה ולא אור חיה. ואם גם בחינה ב' נאבדה לי, וישאר לי רק בחינה א' של המסך, אז אני לא יבקש ולא יעיז להתעסק עם אורות של נשמה, להתעסק רק עם אור הרוח. ואם יש לי רק שורש למסך, יש לי רק, כמעט ואין לי מסך, זה רק שורש למסך, מבחינת שורש, אז איזה אור יגיע לי? אור הנפש, שזה נפישה, עמידה במקום. רק בזה אני יכול להתעסק, לא יכול להתעסק באורות יותר גדולים. למה? כי אם אני אתעסק באורות יותר גדולים, אני ודאי אשאר באנוכיות. לכן כל מסך מתאים גם לאור. ככל שהמסך יותר עבה, זה אומר שיכול להתעסק עם השתוקקות יותר גדולה, ואותה לתקן לאנוכיות. לכן ככל שאדם גדול, יצרוק גדול ממנו. מה זה אדם גדול? שיש לו מסך גדול. אז אם יש לי מסך גדול ואני אתעסק רק בתאוות קטנות, אז אני לא יכול לתקן. אני לא מנצל את הפוטנציאל שנתון לי. זה כמו אדם עם שכל גדול, שאומר, אני לומד רק חשבון, רק חיבור וחיסור. ויש לך שכל גדול. אומר, למה לי להתמודד עם בעיות קשות בחיים? בשביל מה אני ללמד חשבון? אני ללמד חיבור וחיסור. למה לי להתמודד עם בעיות קשות? אבל אם יש לו שכל קטן, והוא יתמודד עם בעיות גדולות, אין טעם בזה. כי ממילא הוא לא יצליח. לכן גלגלת שיש לו בחינת ד' לא הולך להתעסק במוחין דה רוח, אלא הולך להתעסק במוחין דה יחידה. למה? כוח גדול, תעסק בדברים גדולים, ככה אדם גדול. יש לו תאוות גדולות, אבל אותם הוא צריך להפוך לאהבה. אז בואו נראה את כל זה בפנים. אומר, כל תחתון חסר, ויש עוד דבר נוסף בהבדל בין תחתון לעליון, והוא, כי כל תחתון יוצא מבחינת שיעור קומה אחרת שבאי בחינות שבמסך. כך למדנו בעוד כף ב'. כל תחתון חסר הבחינה העליונה של הערת העליון, של האורות העליון. כי אם למשל לגלגלת היחידה, אז לאב כבר לא יהיה אור יחידה. והבחינה התחתונה של הכלים דה עליון. ואתה אמור כי מטבע הביטוש דה עומקים במסך להעביד והמסך בחינה האחרונה הדוביות שלו. כי הביטוש הראה לו שבמקום הזה הוא לא יכול להיות. ולפיכך, כשהמסך הוא נכלל בראש, איזה מסך? מי זה המסך הוא שנכלל בראש? שר דה גוף, שר דה תמור. הוא נכלל בראש עכשיו. למה הוא נכלל בראש? כי הוא הזדכך, והוא בהשוואת שווה עם הראש. אז הוא אומר, כשהמסך נכלל בראש, הוא מקבל שם זיווג דעקה על האוביות שנשאר בהרשימות שלא מהגוף. נמצא הזיווג. יוצא רק על בחינה ג' דאוביות שבמסך בלבד. למה? למה לא על ד'? כי הרשימו דאוביות מבחינת ד' נאבדה ואינה שם. מה זה רשימו דאוביות? לזכור את ההגדרה. הכוח לקבל בעל מנת להשפיע. עוד פעם, מה זה רשימו דאוביות? הכוח לקבל בעל מנת להשפיע. שימו לב, לא מדובר על האוביות, רשימה של האוביות של המסך. האוביות עצמה לא נעלבת, השתוקקות יכול להיות שיש לו, הוא רק לא מעיז להתעסק איתה. ועל כן הקומה שיוצאת על המסך הזה, שכל מה שנשאר לו זה אוביות, הוא בשיעור קומת חוכמה לבד. אני אקרא הוויה דה אבדק, או פרצוף אבדק. כי אין לו כוח לתקן יותר, אז הוא לא משחור יותר. ונתבהר בעוד כף ב' אשר קומת חוכמה יוצאת על המסך מבחינה ג' חסרה שני דברים. מצד הכלים חסרה המלכות הכלים. מבחינת האורות חסרה אור היחידה מהאורות. שהוא אור הכתר. הרי שפרצוף העם חסר הבחינה האחרונה דה כלים, דה עליון. והבחינה העליונה דה אורו דה עליון. משום שינוי הצורה הרחוקה.
נבחן התחתון לפרצוף נמדל מהעליון. אז הנה נותן לנו סיבה נוספת למה הוא נמדל מהעליון. לא רק בגלל שהוא יצא מגוף שלו. יש בו נבדלות נוספת. מהי? גובה הקומה שלו. זה גובה הקומה שונה. ובחינה ג', יש הבדל באורות, יש הבדל בכלים. לכן הוא לא יכול לעמוד באותו מקום. לכן הוא עומד במקום אחר. וזו הנבדלות מהעליון. לכן הוא נבדל לפרצוף נבדל, לפרצוף אחר, לכמו גוף אחר, והוא לא אותו גוף. זה גוף שונה. לכן הבן הוא לא האב עצמו. הוא בגוף נפרד, כי הוא מבטא מבחינה אחרת. אבא, האם מאותו לבוש אפשר להפיק אורות שונים? זאת אומרת, למשל מתפוח אפשר להפיק גם את אור הרוח וגם את אור הנשמה. באופן כללי, לכל כל פרט הוא גם כלל. למה? כי הוא תמיד בנוי מאוד פרטים. כי אין דבר בעולם, בעולם לא שלנו הזה, בכלל, בבריאה, שהוא לא מורכב. לכן הוא חייב להיות כלל שיש בו מורכבות. כי אם הוא לא כלל, אם הוא לא כלל, הוא לא יכול לקבל אור. ואז הוא לא יכול להתקיים. לכן, כל תפוח, יש בו גם הטעמים שאתה יכול להפיק. זה תלוי במקבל. וככה כל דבר בעולם. יש לו כמה סוגים של טעמים. אף פעם לא רק טעם אחד ויחיד. זה אולי קצת מוקדם לדבר על זה, לדבר על זה בהמשך, אבל באופן כללי, זו שאלה שלך אם הוא מכיר אורות יותר גדולים. פה צריכים כבר לעשות הבדלה בין הכרה למודעות. הוא מכיר אורות גבוהים, אבל לא בא איתם במגע כדי לקבל אותם, אלא רק כדי לראות אותם מרחוק. לכן לאב יהיה גם משהו מגלגלת, אבל רק כשהוא מסתכל על זה, אבל לא מקבל את זה, לא יכול לקבל את זה באופן ישיר לגוף. רק בהתקללות. אבל זה כבר, נחכה לשיעור הבא, נדבר מזה בשיעור הבא. הפיכת ההשתוקקות לאהבה. עכשיו, למדנו גם שהשתוקקות זה משהו מורכב, אם אני מבין נכון. זה משהו מה? מורכב, זאת אומרת, זה בנוי מהשלבים כמו, כמו לפרגן, לשלם ולדחות אור, זאת אומרת, זה כבר משהו שהשקיע שם מחשבה בבניית השלבים. אז איך נכון להבין? זה משהו פשוט או משהו מורכב ההשתוקקות הזה? אתה אומר שלמדנו שזה משהו מורכב, אז אתה שואל אם להבין אם זה מורכב או פשוט? כן, בלימוד, כי פה אני מבין שדווקא זה צריך להפוך לאהבה. לא, ואם זה מורכב, אפשר להפוך אותו לאהבה. אז מה המקום של, אז מה זה בנייה שקדמה להפיכה לאהבה, ומה זה הפיכה לאהבה? להפוך את ההשתקעות לאהבה הופכים על ידי זיווג דעקה. זה מה שעושים כדי להפוך לזיווג דעקה. שואל יאיר, למה הרב מצייר את הפרצוף הבא מתחת לראש של הפרצוף הקודם ולא מתחת לגוף של הפרצוף הקודם? התשובה היא כי הוא נולד מהראש. הוא לא נולד מהגוף. בצמצום ב' נראה איך הוא נולד מהגוף. אבל אם תסתכל על הציור שלמדנו, למדנו שהמסך עולה לראש ומהראש הוא נולד ולכן היות הוא נולד מהראש, אז הוא מגיע למקום החזה, שבאמת זה מקום הגוף, ולא לטבור, כי בחינה האחרונה נסתלקה והוא יורד לבחינה ג' ומפה הוא מוליד ראש. ראש תמיד בא ממטה למעלה, ולכן הראש שלו הוא במקום, עדיין במקום הגוף של גלגלתא, אבל בין חזה לפה יש את הראש של אב. לכן הוא מצויר תמיד מהפה ולמטה. לכן כל פרצוף יוצא מפה ולמטה דראש דעליון. שואל נחשון, איך מסך דגוף יכול לעשות זיווג? דעקה אחרי שיזדקך, הרי הוא שייך לגוף ולא לראש. שאלה מצוינת. התשובה היא, כשהוא עלה לראש, הוא עשה פה סטאז', עשה לימוד איך להיות ראש כצד, הוא התקלל עם הראש בזיווג, הזיווג הזה לא למדנו עליו כל כך, אבל הוא נקרא אבא פנימי, בתס תלמד עליו יותר, הוא נקרא אבא פנימי, מה זה אבא פנימי? מה שגלגלת, עושה זיווג על בחינה ג' והמסר ותמור שעלה, התקלל איתו בזיווג. היות והתקלל איתו בזיווג, קיבל ממנו את הכוחות. כשהוליד אותו, הוליד אותו כבר עם הכוח להיות עצמאי. להיות עצמאי זה לעשות ראש. כדוגמת תינוק, שהוא נכנס רק כתא אחד, ולאט לאט הוא מתפצל לאיברים איברים, ובונים אותו בעיבור כך שיש לו ראש. אחרת הוא לא יכול היה להיוולד כילד עצמאי. אותו דבר כאן, בונים לו ראש.
איזה ראש שנובע מהגוף שלו. אבל בנו לו פה ראש, כשהוא היה כמו בעיבור, במצב של אבא פנימי, לכן נולד עם ראש. באיזה שלב הבחינה האחרונה של המסך נאבדת? בשלב שהפה הגיע לראש, אז בחינה האחרונה נקרא שנאבדה. היא נאבדת כבר בהחלטה הראשונה. יש החלטת האבדה, יש בחינה ד' של האבדה, ויש את הביטוש של בחינה ד'. יש שלושה שלבים. בהחלטה של הביטוש, כבר יש החלטה, אני לא רוצה לקבל יותר בבחינה ד'. אבל אני חייבת לסלק מהכל. העלייה לראש, זאת אומרת שנגמר התהליך כמו ד' בחינות, נלמד איזה נקודות נקרא, עד שמגיעה לראש. אחר כך כשבאה לבטא את עצמה, את זה שאיבדה את הבחינה האחרונה, שיורדת כבר למטה כדי לעשות זיווג דעקה חדש, אז פה בזיווג דעקה החדש, בא לידי ביטוי שאיבדה את הבחינה האחרונה. אז פה כבר החלטה, פה היא מכירה בזה שאין לה את הבחינה האחרונה, אבל עוד לא שייך לפעול את זה. כשיורדת למטה, אז היא פועלת באופן עצמאי את זה שיש לה רק בחינה ג'. אז נראה הלאה, אות מם א', ועל דרך זה, אחר שנתפשט פרצופה לראש וגוף, ונעשה הביטוש דור מקיף על המסר די גוף דעה, שהוא מסר די בחינה ג', דהיינו אנחנו רואים כבר על השלב הבא, אחרי שכבר יצא פרצופה, והתפשט לראש וגוף, גם עליו יש ביטוש. לכן הוא עולה גם לראש. לאיזה ראש? לראש של אב כמובן. ופה הוא גם מתקלל איתו בזיווג. וקיבל תכונות של ראש, והוכר רוביותו שבא מגוף. לכן יורד לגוף, למקום החזה, כמו שאב ירד למקום החזה. יורד למקום החזה, ופה עושה זיווג דעקה ומוליד ראש, מחזה עד פה, ומחזה הוא למטה מוליד את הגוף הפרטי שלו, שהוא נקרא סג החיצון, שיצא לדבר נבדל. נראה בפנים. ונעשה ביטוש דור מקיף על המסר די גוף דאב, שהוא הטבור, שהוא מסר את הבחינה ג' הנה הביטוש הזה מעלים ומעביד ממנו את הרשימו דאוביות של הבחינה האחרונה שבמסך. שום בחינה ג', זאת אומרת של המסך לא נשאר, אלא רשימו של אוביות הבחינה ג'. למה זה נקרא רשימו? כי זה עוד לא בא לידי פעולה. אחרי שהוא יצא לפרצוף עצמאי, אז זה יהיה כבר בבחינת מסך עם אוביות. כרגע זה רק רשימות של המסך. ונמצא. בית עליית המסך על הפדר ראש, ונכלל בו בזיווג דעקה, דהיינו, שואלה לראש, ונכלל יחד איתו בזיווג דעקה עד הראש, שהזיווג הוא זיווג תדיר דלו פסיק בראש, הוא ממשיך בראש, נעשה דעקה, רק על אוביות, מבחינה בית, שנשארה במסך הזה, כי זה המסך שיש לו. כי הבחינה ג' לעבדה ממנו, ואינה. בחינה ג' של אוביות המסך. ועל כן הוא מוציא רק 10 ספירות בקומן בינה, הנקרא הוויה דסג דאק, או פרצוף סג, ויחסר זירן בנומלכות דקלים, וחיה יחידה דאורות. אז רואים כבר שהוא התפתח מצד זה שהוא עכשיו מוציא בעוד פרצוף. וזה התפתחות, זה לא גירעון, למרות שהוא מוציא פרצוף יותר קטן, ונראה את זה בהמשך למה. ועל דרך זה, כשנתפשט הפרצוף סג, עוד שלב, הוא התפשט, סג התפשט. אז כמו שפה, באב, הטבור עלה לראש, אותו דבר פה, כשסג יזדקח, יקרה אותו דבר. יש לו ביטוש. הטבור יעלה לראש. קורא צוס, משהו מיוחד, אבל הוא לא נוגע בזה פה, נדמד את זה בעזרת השם, בעוד סמך א' סמך ב'. ונעשה ביטוש דור מקים במסר די גוף שלו, שהוא מסר די בחינה ב'. הנה הביטוש הזה, מעלים ומעביד בינו הבחינה האחרונה, די הוביות שלו במסך. איזה הוביות היה לסג? הוביות די בחינה ב'. אז הוא מעלים את הוביות של בחינה ב'. ולא נשארו במסך, אלא רשימות דעקה אשר שם. ולכן נעשה העקה רק על המסך, זה מבחינה א', שזה מה שנשאר במסך. כי הבחינה ב' כבר נאבדה ממנו. למה? כי היה ביטוש. ועל כן הוא מוציא רק 10 ספירות בקומת תפארת.
הנקרא קומת זעיר אנפין. והוא חסר בינה זעיר אנפין ומלכות דכלים, ונשמה חיה יחידה דעות וכולי על דרך זה. לא כותב לנו שזה קורה ככה גם בבן, גם בפרצוף האחרון. למה? כי יש שם עניין מיוחד, זה לא ממש קורה כך, אבל זה הסדר באופן כללי. אחר כך יש בזה פרטים, מה קרה בפרצוף של מה, מה יקרה בפרצוף של בן, קרה שם כל מיני דברים שעדיין אנחנו לא נכנסים אליהם כאן. אז אם כך, מה למדנו היום עד לכאן? למדנו שיש הבדל בין הפרצופים, שהוא הבדל נוסף, שההבדל הוא גובה הקומה. שגובה הקומה מתרחש בעקבות הזדקחות המסך. ואז יוצא קומה אחרת, סוג אדם אחר, סוג בן אדם אחר, סוג פרצוף אחר, סוג קומה אחרת. ולכן יש הבדל ביניהם. וזה ההבדל בין הפרצופים, שהם בגובה קומה אחר. ולמה יש כל כך הרבה ריבוי פרצופים? כי יש בתוך כל פרצוף, כל קומה, יש תתי קומות. ויש חלוקות על חלוקות. לכן יוצאים הרבה סוגי פרצופים. ומה ההבדל ביניהם? גובה קומה שונה. הרשימות האוביות שאנחנו מגדירים אותו ככוח לקבל בה על מנת להשפיע מהאוביות עצמה שבמסך. זה אותו דבר. אז למה לנו אם כך להגדיר אותם בשני מושגים שונים? תמיד אומרים אוביות המסך. לפעמים אומרים בקיצור אוביות. יודעים שאנחנו נבין שזה המסך. האם יש תפקוד לאותה אוביות אחרי שמזדקך המסך? לא. אין לו, את עובדה, היא לא מקבלת במנת להשפיע. למשל בגלגלת, היה מסך את מבחינת ד', היה ביטוש, הזדקך המסך, כבר לא מקבלים את האוב, במנת להשפיע. אז נשאר רק רשימות של האוביות. אבל לא נשאר רשימות של ד', נשאר רק רשימות של ג'. ולכן מוצאים זיווג דעקה רק על ג' ואז הג' האוביות של ג' היא רק בכוח, היא לא בפועל. מתי היא בפועל? שעוד פעם בא לידי גוף. עוד פעם, אם נסתכל פה, ואני אראה לכם ציור יותר מפורט, למרות שזה רק בהמשך נלמד את זה, אבל ככה זה קורה. למשל בן גלגלתה, בהתחלה היה לו מסר את זה מבחינה ד', אחר כך הוא מזדקח לג', אבל איזה ג' זה? ג' של ד'. כי כל זה הוא עדיין ד', לכן זה ג' של ד'. אז במסך יש לו רק אוביות של ג', אז בראש עושה זיווג על ג' של ד' ומתפשט למעין פרצוף פנימי, תוך הפרצוף הכללי הזה. וככה המסך ממשיך להזדקף. כי הוא החליט כבר להסתלק מהמדרגה. אז הוא עושה ב' של ד', ו-א' של ד', ושורש של ד'. אז אם הוא עושה שורש של ד', אז למה אני אומר שפתאום יתעורר לו עוד פעם ג' ומוציא אבא חיצון בג'? מכיוון שהוא העלה רשימות ממה שקרה בדרך. והמסך התרשם מזה שהיה פה ג', התרשם מזה שהיה ב', התרשם מזה שהיה א', ולכן הוליד את ההתרשמות שלו. כי ההתרשמות באה מהכוח אל הפועל. זאת אומרת שהחוויה קודם השאירה בו רושם. לרושם הזה קוראים רשימו של האוביות של המסך. אז איזה רשימו של האוביות? איזה רושם? נשאר לו במסע, באני שלו, שיש לי כוח על ג' אז למה הסתלקת? היית נשאר בג' הסתלקתי כי הייתה החלטה להסתלק מהכל, אני קצת נוהג ברוחני אז הסתלקתי מהכל, עד שהגעתי לראש עכשיו בראש יש לי רשימות שעל ג' אני יכול לקבל, למה לא על ד' כי יש לי רשימות שעל ד' אני לא יכול לקבל בגלל זה הסתלקתי משם אז נשאר רק רשימו ולא נשאר אוביות ממש אבל כשמגיע לראש הוא עושה זיווג בראש והאוביות הזו פתאום הוא רואה, מקבל כוח על הרשימו הזה, אז יורד לבחינת פה, ועושה זיווג דקה על בחינת הפה. אז למה הפרצוף מסתלק בנקודות ולא בבת אחת? מה זה... עוד לא למדנו נקודות, אני אראה לך בקצרה, מכיוון שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, ומה שבא מלמטה בא לאט לאט. איך זה בדיוק? כשנלמד את הנקודות נסביר את זה יותר. שאלה ראשונה, איזה דבר נוסף יש בהבדל מהתחתון לעליון כפי המובא באות מם? שאלה שנייה,
למה הפרצוף הנולד לא נולד בתוך מציאות הפרצוף הקודם, אלא מחוץ לו. שאלה שלישית, מהי עוביות דמסך? שאלה רביעית, מה ההבדל בין עוביות דמסך לרשימות דעוביות דמסך? שאלה חמישית, מדוע המסך אינו מעלה רשימות דעוביות של בחינתו עצמו? בסוגריים, גלגלת לא מעלה ד', ב' לא מעלה ג' וכו'. עד כאן היום, תודה רבה.